שלום כולם, כאן בועז פיילר, חג שמח, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-19 באוקטובר 2016, יום רביעי, יום שיכול להיות מתוח מבחינה עצבית, מבחינה של עומס מוחי, הרגשה שיכולה להיות קצת מעייפת, קצת מתישה, מבחינת הרבה בלגן והרבה רעש בראש, ירח בתאומים, משולש ליופיטר בבוקר מוקדם, מה שיכול לעשות לנו בוקר מאוד כיפי דווקא, אבל מהר מאוד אנחנו יותר מרגישים מרובה לנפטון, שזה זמן שאנחנו יכולים להיות מדוכדכים ורגישים מהרגיל ולהיפגע מאוד בקלות. הירח במרובה לדרקונים, עוד פעם, זה זמן קצת מאתגר במשך הצהריים, והטרנזיט העיקרי של היום זה מולות לשבתאי. אנחנו יכולים להרגיש כאילו יש דברים שאנחנו צריכים לעשות ואין לנו כוח לעשות אותם, כאילו יש קצת ביקורת עלינו בגלל זה, אין מספיק תמיכה מאחרים, יכול להיות שלא נרצה כל כך לקחת את האחריות על כתפינו, וזה יעשה אולי קצת בעיות מול גורמי סמכות או גורמים פטריארכליים בחיים שלנו. אנחנו צריכים פשוט לשים לב לזה ולקחת את היום הזה מאוד מאוד באיזי, במיוחד כי יש גם 150 לפלוטו בערב ומרובה לחירון בלילה, מה שאומר שכמה שיותר גמישים נהיה, כמה שפחות נעולים על הרעיונות שלנו, כמה שיותר נזרום ונעגל פינות היום, זה לאו דווקא יעשה לנו רע. יש הבדל מאוד גדול בין לוותר על עצמנו לבין לדעת להתפשר. והקו הדק הזה שעובר בין מקום של הקרבה עצמית שיכולה ליצור אנטגוניזם כלפי מי שאנחנו מקריבים את עצמנו כלפיו, לבין התפשרות בריאה שיודעת לשים את האגו בצד ולהגיד יאללה בוא נזרום, בוא נעשה כיף עם מה שיש לנו. זה בעצם אחד מהשיעורים של היום הזה. מרקורי נמצא במולות לאורנוס ביומיים הקרובים. אורנוס הוא האוקטבה הגבוהה של מרקורי. מדובר על שני הכוכבים שעסוקים בשכל שלנו, במוח הגבוה שלנו, במחשבה שלנו, בתקשורת שלנו, ועומדים אחד מול השני. זה קצת כאילו מרקורי נמצא ברטרו. תקשורת, יש יכולים להיות קצרים בתקשורת, יכולים להיות פתאום עליות מתח, מה שנקרא. גם מכשירי חשמל יכולים לחוות תקלות, וגם אנחנו יכולים לחוות תקלות בתקשורת, ואנחנו צריכים לשים לב, זה קודם כל עומס על המערכת העצבית, קודם כל עומס על המערכת העצבית. ובנוסף לכל, גם מרס ופלוטו נמצאים בצמידות מדויקת, מה שאומר שאנחנו מרגישים שאנחנו, יש לנו את הכוח הזה בפנים לקחת הדברים קדימה, אבל זה גם נוגע לנו בנקודות שאנחנו מרגישים בהם חלשים, ולכן יש יותר אפשרויות לכעס, לעצבים, ואנחנו צריכים לשים לזה לב. אז בקיצור, יום שהוא יכול להיות מאוד מאתגר מהבחינה העצבית מוחית, וככל שהוא יהיה שקט ושלב יותר, כך יהיה טוב לכולנו, אני חושב, גם למי שבסביבתנו. אני רוצה להזכיר ב-31 לחודש, קורס אסטרולוגיה התפתחותית איתי בפורמט וובינרי, אפשר להצטרף מכל מקום דרך המחשב או הטלפון החכם לפרטים, ליצור איתי קשר. תודה שהקשבתם, המשך חג שמח, להתראות.